כל הכבוד, אלעד. הצלת עוד שונית אלמוגים. הגוף החשוב גאה בך. אבל יש לך עוד משימה אחת. שתגידי מותק. יש בינינו מי שחושב שהגוף החשוב לא צריך להתקיים. לא מבין. יש בינינו חפרפרת, אלעד. זה אסי. אסי. כן. תקשיבי, אין מצב בעולם שזה אסי. אני אגיד... אל תהיה לי כוסית עכשיו. לך תרוץ לחברה שלך, היא תסביר לך הכל. טוב, אישה שלי. דאגתי לך. אתה אף פעם לא צריכה לדאוג לי. תגידי, מה הסיפור עם אסי? אני מצטערת, אבל אתה יודע מה אתה צריך לעשות. הבן אדם הציל את החיים שלי. הוא גנב את הדיסק און קי. הוא רוצה לחשוף אותנו. אוקיי, מה אני צריך לעשות? אתה צריך להתחפש לאישה. אסי חי באנדרקאבר, מתחזה למורה לפיתוח קול ודיקציה. אתה פשוט צריך להיות הזמרת. זה זמרת, תגידי, אני לא מתחפש לשום זמרת ואני לא פוגע באסי. אלעד, אל תהיה לי כוסית עכשיו. צריך לעצור את אסי. יפית ייתן לך את כל מה שאתה צריך. אנחנו ניפגש פה עוד כמה שעות. מיטל. תתחתני איתי? אז אתה הולך להיות כוסית, אה? מותק פעה ואיפור זה לא מה שהולך לשבור אותי, תאמיני לי. יפה, יפה. גם איפור יהיה. מה את עושה? כדי שלא יכאב. מה לא יכאב? הנה, מה, את נורמלית? מה זה הדבר הזה? אני לא הולך לעשות את זה. עושה, אתה עושה. אל תדאג, חבובצ'יק. אנחנו מקצוענים פה. זה לא משנה בכלל. אני לא עושה את זה. בסדר? שמעת? יום טוב, מותק. להתראות. אתה יודע שאסי חטף את מיטל. מתי? היום בצהריים. לא הספקנו להגיד לך. בטוחה שזה הפיך הדבר הזה? חבובצ'יק. בתעשייה שלנו, כל דבר הפיך. בקרוב יקרה לך משהו טוב. קוראים לך תמרה. שיהיה בהצלחה. כן. לעזור לך? היי. יעקב ניסימוב? בהחלט. ומי את? תמרה. מה את רוצה? מה אפשר לעזור לך? שמעתי שאתה מורה מדהים לפיתוח קול. באתי ללמוד ממך. לשיר את יודעת? אני יודעת לעשות הרבה דברים. קולות של ליגתנים. אוהב? בסוף באמת נהייתי כוסית. הוא מחביא את הדיסק און קי המזדיין הזה. יכול להיות שהציצים שלי לא מספיק גדולים?
מצטער. קיבינימט. אני עושה את זה אולד סקול. תקשיב לי טוב, יא בן זונה, יא אפס. אני עניתי על כל הקומבינות שלך, וכל התכסיסים שלך, וכל הטריקים שלך. יש לך בדיוק שנייה אחת להגיד לי איפה מיטל ואיפה דיסק און קי. שמעת? שנייה אחת, דבר! יא אידיוט! דבר! מיטל אתה רוצה? בוא אני אראה לך איפה מיטל פה. שחרר אותה. שיקרו אותנו אלעד. הם הורסים את האלמוגים. זה נכון? הארגון מזיק לסביבה? אלעד, אני לא אמרתי לך את זה כי אני לא רוצה שתעזוב אותי. אני אוהבת אותך. לא. לא. אומייגאד. מיטל, מה? אני אוהב אותך. מאמי, יש לך כסף לבירה?